עכשיו לסיפור הבא, רק ניגע בו בקצרה ובהמשך נעסוק בו יותר בהרחבה. רשמת העמותות של מדינת ישראל הודיעה לעמותת סיוע 48 שמחוברת לראשי רע"מ כי מפעילות העמותה עולה חשש שהעמותה העבירה כספים או שיתפה פעולה עם ארגונים מחוץ לישראל שהוכרזו ארגוני טרור. הרשמת מתכוננת לפנות לבית המשפט בבקשה לפרק את העמותה, היא כבר לא אישרה להם וי, מה שנקרא. נציין כי בנק לאומי כבר קיבל אישור להקפיא את חשבון הבנק של העמותה, כך קבעה שופטת בית המשפט המחוזי בתל אביב לימור ביבי, בשל המידע שהעמותה מחוברת לגורמי טרור. השופטת קבעה כי חשדות הבנק בדבר קיומם של דגלים אדומים שנובעים מקשרים לכאורה בנציגי העמותה ובין פעילים וארגוני טרור התאבו. באוקטובר 2021 פרסמתי שורת כתבות על עמותת סיוע 48, על המנכ"ל שלה אז רזי איסה. הארגונים עד כאן ובוחרים בחיים סייעו באהבת חומרים גלויים מהרשת. אני המשכתי את התחקיר למחוזות הנוספים. הנה קטע קצר מתוך אחת הכתבות ששידרתי. רזי איסה, תושב כפר קסם, בכיר מאוד ברע"מ, מספר 15 ברשימה לכנסת. כאן רזי איסה בפתיחת סניף העמותה שהוא עומד בראשה, עמותה 48. מצולם לצידו של בכיר חמאס רזי חמד. מה המטרה של העמותה הזאת? סיוע לנזקקים. בתוך הדש של העמותה כתוב גם לאלמנות ואסירים ושוהדה וכתוב דברים. לא, אין מצב. הנה הדף הרשמי ובראשו סמל העמותה. ובמלל מפורטים בין השאר מטרות העמותה. וכך כתוב, העמותה פועלת בצעדים נמרצים להגיע אל מאות מבני השהידים, העצורים והאלמנות. זה אירוע איסוף כספים של העמותה לסיוע 48 במשרדי העמותה בכפר קסם, יישובים בצוותה בכירים, מנסור אבאס, דוקטור עלי קיטנני, רזי איסה וראש הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית. מדיר מג'מוע כביר מן אל-משריע, אידר ארדנה אן נקיימה במוארד מלי, אנחנו נתחדף סנוויה עם עשרות אלמלאים מן השוואקים. טוב, בהמשך נראה קטע נוסף מהכתבה, כולל אותה אחראית של העמותה ברמלה ומה השיוך של המשפחתי מצמרר. אומרים עמותה סיוע 48, אנשים חושבים 48 זה מספר אקראי, 48 זה 1948, זאת הנכבה. מרקו, תסביר לנו מה זה הבחירה הזאת במספר הזה, לקרוא לעמותה במספר, בוא נתחיל בדבר הבסיסי ביותר. תראו, בנרטיב הפלסטיני, הנכבה של 48 זה האירוע הכי חמור שקרה להם. זאת אומרת, ולכן זה מעצים. אנחנו מדברים על ערבי ישראל אבל. כן. גם לערבי ישראל זה אירוע, לחלקם היה מאוד הנכבה של 48, כי משפחות שלהם עזבו למקומות אחרים. עכשיו, גם מוזכר כאן בכתבה, גורמי טרור, חבר'ה, הם העבירו כסף לחמאס. הם העבירו כסף ל... רזי חמד שהודה להם. רזי חמד, לגדול אויבינו, זה לא עכשיו לאיזה משהו ליד. צריך לומר את זה באמת, תחקיר מצוין, ו... אני אגב חייב לומר, אבל בהקשר הזה עוד משהו לגורמי הביטחון. זה בסדר שעיתונאית כמה שהיא בחירה כמוך מביאה את זה, אבל זה גם התפקיד שלהם. הם צריכים לסכל את העמותות האלה. חייבים היום לבדוק מאיפה הגיע הכסף. היו עשרות מיליונים של שקלים בתוך העמותה. בזמנו הוא טען רזי עיסה, מספר 15 בתנועת רע"מ, שזה כסף שנאסף מתרומות. בבקשה, תביאו הוכחות. לא באיזה חרטה שאתה מראה תמונה צג מסך באיזה כתבה עיתונאית שמנסה לסכל את הסיפור שלי. לא. צריך לחקור, מדינת ישראל חייבת לחקור מאיפה הכסף, מאיפה הגיע הכסף, הכסף הזה עבר. את ההתחלה יש להם, הם יכולים לקחת את זה עכשיו. במסגרת השינוי שצריך לעשות במדינה, נכון שהיא דמוקרטית, עם חופש דעת ומצפון וחופש דיבור, אבל המדינה לא יכולה להרשות לעצמה שהיא מאפשרת לארגונים להרוס אותם מבפנים. זה צריך להפסיק עם זה, צריך להפסיק עם זה לחלוטין. ראינו מה התוצאה בסוף בשבעה באוקטובר.
אני חושב שפה מדובר גם על, בטח יש עוד הרבה, גם עמותות ישראליות, גם זרות, גם בינלאומיות, שמעבירות כסף באמת לגורמי טרור, לחמאס, כאילו דאווה, כלומר כאילו צדקה וכל מיני דברים כאלה, ובסוף זה עובר להם. חמאס דרך אגב מתמחה בדבר הזה, הוא יודע להשתלט על עמותות, הוא עושה את זה גם בתוך עזה, להשתלט עמותות על כסף הומניטרי ולהעביר אותו לרכישת אמל"ח ומנהרות. קצין ציות של בנק לאומי נדרך כנשוך נחש ולא הסכים שהכסף הזה ינועל אצלו, כי זה עובר לגורמי טרור או חשדות וכולי וכולי. מדינת ישראל, משרד הביטחון וגורמי המשטרה וגורמי האכיפה חייבים להיות מעורבים בסיפור כזה. לעומק אני חושבת שהרבה עקבות יהיה קשה למצוא. תגובת עמותת סיוע 48 לדברי הרשמת. עמותת סיוע 48 לא פורקה ואף לא הוגשה כל בקשה מעין זו לבית המשפט. מדובר במסע רדיפה למטרה פוליטית ברורה של סיכול אפשרות לשותפות פוליטית בין ערבים ליהודים על ידי סימון של עבודה הומניטרית. שלום לך, סגן אלוף במיל בועז קוקיה, חבר בפורום בוחרים בחיים. אתם ועד כאן הייתם בהחלט שותפים למהלך הזה, וקודם כל התגובה שלך, לתגובה או התגובה שלך למהלך. כן. ערב טוב אלה, אכן הכתבה מצמררת שלא הדליקה נורות אדומים כבר עד לפני 3.5 שנים. הדליקה? הדליקה בקושי, וניסו לכבות אותה בקונסנזוס. ברור. הדליקה נגדי, אגרופים אדומים, עלבונות. מי שלא בקונספציה, חוטף. מי שלא בקונספציה, מי שרואה את העובדות, הסימנים המעידים, ורואה איך שהרכבת הולכת להתרסק בהר, ורואה מי זו רע"מ ומי זו העמותות שלה, והזהרנו על זה, ואת פרסמת התחקיר הזה, ואבישי פרסם אתמול שבאמת רשם העמותות, כי הגשנו תלונה לפני 5 חודשים לרשם העמותות, תלונה עמוקה ומפורטת על עשרות דפים שיש בהם מידע מצמרר על מה עושות העמותות של רע"מ. הן פשוט תומכות בחמאס, שהוא ארגון טרור, מי ששכח, גם הקואליציה הקודמת שהקימו ונשענו על רע"מ, שכחו את זה. וכולם צריכים עכשיו להבין שאם בית המשפט, בנק לאומי, רשם העמותות, ואני מקווה שבקרוב מאוד המשטרה, השבק והרשות לאיסור הלבנת הון ייכנסו לעומק העניין חזק יותר ומהר יותר, ויפרקו אותם מהר, ולא רק שיפרקו וחלטו להם את הכספים, אלא גם יעמידו לדין את מי שצריך. אם מעמידים ראש ממשלה על כמה שימפניות, כמה בקבוקי שמפניה וסיגריות מעמידים אותו לדין, אז המדינה הזאת, הדמוקרטיה המתגוננת הזאת, צריכה להתעורר ולהעמיד לדין את כל מי שמורה בעמותות האלה, חזק ומהר, ומכל הפוליטיקאים למיניהם בעבר, שקראו לנו מכונת רעל, וקראו לפורום שלנו בוחרים בחיים, שהוא לא ימין ושמאל, הוא רק רוצה להיאבק בטרור, אנחנו רק רוצים להציל חיים של אזרחי מדינת ישראל, וגם כסף שהולך לחמאס ביהודה ושומרון ובעזה, הוא מתדלק את הטרור נגדנו, וחטפנו את זה בגדול לפני 7 באוקטובר, ועוד יותר בגדול אחרי 7 באוקטובר. זה כל המטרות שלנו. אנחנו באמת פועלים, הכל בהתנדבות, עושים כמה מהמובילים בפורום, אנחנו עושים את הכל מכספנו האישי, נעזרים ביועצים חיצוניים כמו התלונה לרשם עמותות, משרד עורך דין ערן בן ארי, התלונה למשטרה בעבר, עורך דין מוריס הירש. אז יש לנו קצת הוצאות, אנחנו באמת צריכים את העזרה של הציבור, לסייע לנו להמשיך ולהעמיק ולעקוב אחרי העמותות האלה, ואחרי מפלגת רע"מ, וגם מפלגות אחרות שתומכות בטרור. חלילה, לא נעשה הכללות, אתה יודע, צריך להיות מאוד זהירים, יש גורמים שפועלים ומעורבים, ויש גורמים שהם לא מעורבים, זה צריך מאוד להיות זהירים, אין ספק. אבל אם מפלגת רע"מ מגנה את הפעילות של צה"ל בג'נין, וקוראת לפעילות וחיסול מחבלים שם טבח, ואם היא מונעת העדפה לחיילים בדואים בנגב, מתערבת לרשות הבדואים, אם היא עושה את כל הפעולות האלה, זו מפלגה לא לגיטימית, שלא נדבר על המאבק שלהם בלהט"בים וכל מיני דברים אחרים. לא הייתי עושה, בועז קוקיה, לא הייתי עכשיו מערבבת את הדברים. יש אירוע דרמטי, בפני עצמו הוא עומד, חלילה לא צריך לעשות אג'נדות, צריך לטפל נקודתית. אמרת דבר כזה, מדינת ישראל יודעת כשהיא רוצה לטפל, לעשות חקירות רשלניות, אפשר לשלוח את אחד החוקרים שיסתכל להם בעיניים וידע את העובדות. בוא, יש פה אירוע דרמטי, כספים, ברור. עשרות מיליונים, קודם כל מאיפה הכסף? בוא נשמע הסברים, אולי יש הסברים מעולים,
אמרו פעם, יראו באיזה... אין הסברים. אין הסברים ל-60 מיליון שקל בשנה. היה 84 מיליון שקל בקופה. אין הסבר. כשזה נעצר, זה כספים. ראינו, האחת, זאת שמנהלת את העמותה ברמלה, היא ממשפחת טרור, אח שלה זה מהמחבל ממלון פארק, בעלה והבן שלה זה מהג'יהאד האיסלאמי. זה עמותה 48. זה לא איזה משהו בן דוד של... העמותה הזאת מלבה את השנאה, יוצאת בקמפיינים, מסיעה פלסטינאים, ערבים ישראלים פלסטינאים לאל-אקצה, וטוענת שהיהודים הולכים להשמיד את אל-אקצה. היא מעודדת מלחמת דת. אז צריך לטפל גם בניהול הלא נכון של העמותה, גם בקשרים לטרור, וגם בכל מי שמייצגת. הם מנגנים על שני החתונות. מצד אחד תומכים בטרור, ומצד שני מספרים לנו שהם רוצים דו-קיום וכל זה. לא הולך ביחד הדברים האלה. וכדאי מאוד, אני קורא הרשויות האלה לפעול בתקיפות במהירות, כי הזמן עובר, ואני רואה שהם פועלים בעצלנות גדולה מאוד, וכדאי מאוד שכולם יתעוררו. תלוי באיזה תחומים. תודה רבה לך, בועז קוקיה. תודה רבה לך. בבקשה. אב שכול מטרור בעצמו, בועז, אתם מכירים אותו. אני רוצה להתמקד לא ברזי איסה, ערבי ישראלי, מנכ"ל העמותה, שהלך אחר כך ו... בכה, איך הרסנו לו, ויש לו דיאליזה וכל מיני דברים כאלה. בית המשפט גם קבע שדברים שפרסמנו היו דברים נכונים, זה אין פה מה לדבר. השאלה היא, רזי חמד, אני רוצה, רזי חמד, אותו אחד שהודה לעמותה, בקולו, בעזה, ישב שם בעזה, והוא התאמם ושיחק אותה שהוא לא מכיר אותו, שזה היה הכי מביך בעולם, הוא נמלט מעזה, 3 ימים לפני 7 באוקטובר, ואמר דברים איומים עלינו מביירות. עכשיו הוא נמלט למצרים, הוא פוחד שאולי יחסלו אותו. הוא אויב גדול, זה לא איזה פקיד בחמאס, זה מחולל חמאס. רזי חמד לדעתי פיצץ רעיון טלוויזיוני איתו עם רשת זרה, אחרי שמול אתה לא מגנה את ההתקפה, את האונס, הוא דובר אנגלית ראותה, בגלל זה שם אותו בפרונט. ספק, זה אחראי, בכיר בחמאס, אמנם לא מהזרוע הצבאית, אבל מה הוא שונה מהניה? לא, הוא אמר, אז אחרי 7 באוקטובר, התחלה, אנחנו נמשיך. כן. הוא אמר, מה זה זרוע צבאית? עכשיו, לגבי הכסף... רזי חמד, זה מחבל בכיר. הוא ישב בכלא הישראלי 5 שנים. בימת והמסקת שלי. אחד ממקימי, אחד מהאנשים המרכזיים בחמאס, לאורך השנים. אתה לא יודע איזה הלבנת פנים עשו לי שעזתי להזכיר אותו. עכשיו, כולם רואים איזה מחבל על הוא. זה בפירוש מחבל על. לגבי הכסף, אני ממליץ לה, אנחנו לא קטונו, לשבק, למשטרה, תלכו להסכמים הקואליציונים שחתמו, אולי תראו סיבוב כספים ממשלה שמגיעים לעמותות. לא יודעת, אני לא יודעת, אני לא... כן, אני לא יודעת לגבי חלילה. אנחנו לא אמרנו, אז זה בכלל היה טרום ההסכם הקואליציוני. מה שכן, את ההסכמים הקואליציוניים עם מפלגת רע"מ, כל פקידי האוצר, שמאל, ימין, שמאל, הגיעו לעמותה 48 בכפר קסם, ובתוך המשרדים שלה הם חתמו עליי, אבל הם לא ידעו. הם לא ידעו, הם באו לחתום שם על הסכם קואליציוני, הם לא ידעו שזה עמותה כזאת. אני מקווה שחלק מהחיסולים, חלק מהחיסולים שאנחנו רואים עכשיו בדרום לבנון עם החיזבאללה, נעביר אתם טיפה יותר לאגף של רזי חמד וכל חבר מרעיו. כן, בהחלט. זה גם יעזור יותר לחטופים. בהחלט.